יכולה להיות לאחר מכן, כיצד החלו שני הקופים להתנגד זה לזה במפורש. וכשאנחנו מסתכלים על סרטר, יש פה איזשהו, וכל זה במסגרת הזמן המצומצם שלנו, יש לנו פה איזשהו פיצוץ שאנחנו רואים אותו קופץ מתחום לתחום בכתיבה שלו. מה ההיגיון הסרטרי בפיצוץ הזה? בשנות ה-30 הוא היה מעוניין בעיקר בשאלות גבול של פסיכולוגיה ופילוסופיה, והפרספקטיבה של כל החשיבה שלו הייתה מאוד אינדיבידואליסטית. והוא מאוד הופתע במלחמת העולם השנייה, מפני שהוא חשב שלא לקומוניזם ולא לנאציזם אין עתיד, ושהחברה הליברלית, המערבית, היא כבר החברה המתמידה והיציבה. וההפתעה הזאת גררה אותו למעורבות פוליטית חזקה. אחד הפילוסופים הצרפתים, ולדימיר ינקלביץ', היהודי שנאסר בידי הגסטאפו שהיה בתנועת ההתנגדות, אמר שסרטר השקיע את הכל אחרי המלחמה. שהוא השקיע את כל מה שהוא צבר קודם במעורבות אחרי המלחמה. כך שהיה מפנה אצלו מפילוסופיה אינדיבידואליסטית שלא שמה הרבה על ענייני חברה, פוליטיקה וכלכלה, אל מעורבות גדלה והולכת באירועים של שנות ה-50 וה-60. תראה, כשאני קראתי את הספר קמי וסרטר ואני ראיתי את ההתנהגות שלו של סרטר כלפי קמי, באיזשהו מקום אני קיבלתי את הרושם ש... הוא עשה הרבה מניפולציות במילים. כשהוא נשאל על ההספד אחרי שנים רבות שהוא הספיד את קמי, כן? עוד השנים. כן, אז הוא אמר שהיה מן הכזב בהספד שכתבתי על קמי, כשאמרתי שאפילו כאשר חלק עלינו רציתי לדעת מה דעתו, הרי הוא סלד ממנו אחרי כן בצורה בלתי רגילה, כן? אני לא חושב שזה נכון, אני לא חושב שהמילה סבידה מתארת את היחד. הוא חלק עליו, הם נפרגו בשנות המלחמה הקרה ותחת הלחץ של המלחמה הקרה. בשאלות היחס למפלגה הקומוניסטית הצרפתית ובעקיפין גם לקומוניזם בכלל. אבל אני לא הייתי אומר סביבה, הקרע